מבלי להגיד היכן, מתי ומה בדיוק קורה שם, אנחנו כרגע יכולים לתת לכם ולצופים שלנו הצצה בלעדית למה שקורה בפתח מנהרה בעזה. מה שכרגע אנחנו יכולים לראות זה חיסול של 2 מחבלים בתוך מנהרות חמאס. זה כבר המחבל השני שחוסל, אולי כדאי רגע לדלג מההתחלה שנוכל להראות ללוחמים שלנו. וגם להוריד את הסטרייפ כדי שנוכל לראות יותר טוב את התיעוד. כן, זה הזיהוי של המחבל הראשון, עומד בתוך מנהרה, ואז כוחותינו, מיד תראו, פותחים לעברו באש ומצליחים לחסל אותו. זה כרגע הירי שמבוצע לעברו. מיד לאחר מכן, זיהוי של מחבל נוסף שכנראה שומע או את קולות הירי או את הנפילה שלו, הוא מצטרף אליו, ומיד גם הוא, מיד אנחנו נראה אותו מחוסל על הקרקע. זה למעשה הצצה נדירה למלחמה התת-קרקעית שמתבצעת בתוך עומק רצועת עזה. וחשוב להגיד שזה תיעוד שעבר צנזורה ואושר לשידור כמובן. כמובן, אישור צנזורה ואת כל הגורמים הרלוונטיים. וכאן זה המקום להגיד, זאת בסופו של דבר תהיה הלחימה העיקשת ביותר. ואנחנו כך יכולים לראות איזושהי הצצה באמת מיוחדת, שרון ומגי, לאיך נלחמים ואיך מחסלים את המחבלים בתוך המחילות שלהם בהפתעה גמורה.